ואנחנו נתחיל עם הריקוד דבקה אוריה של מושיקו הלוי, שם השיר דבקה האביר, ואוריה זה הבן של מושיקו, שמושיקו הקדיש לו את הריקוד. הריקוד מתחלק לשלושה בתים, בכל בית שני חלקים, תשימו לב בהמשך, ריקוד קצת ארוך. אנחנו מתחילים עם הפנים למרכז המעגל, שאנחנו עומדים צפוף בצורה הזאת. שימו לב, אנחנו מתחילים 5 שניות עקבים במקום, 2, 3, 4, 5, 6 מרימים את ברך שמאל, 7 ו-8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, חוזר 4, פעמים, 5, 6, 7, 8, פעם אחרונה, 3, 5, 6, 7 ו-8. חלק שני, פונים בכיוון התנועה, ואנחנו מתחילים על ימין, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, חוזר 8 פעמים, בואו נעשה ביחד, ימין אחרי לווה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. בית שני, שימו לב, אנחנו מתחילים על קו המעגל, החלק הראשון. עקב, דרוך, עקב, דרוך, נדנדה, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 ניות, 9, 10, 11, 12. שימו לב, שנית, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. בואו ביחד, ימין, החל ו, טם, טרה, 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 שיוף, ו, חת. שתי ניות, אחת ושתיים, שלוש, ארבע. טם, טררה, טירה, טירה, טרה, טירה, ררה. טם, טרטה, טרה, טיטה, רטה, טרה, טם. חלק שני, אנחנו פונים למרכז, בואו נזוז טיפה אחורה מהמרכז. אנחנו פונים הפנים לאמצע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. פעם שלישית, שלוש, ארבע. ועכשיו, צעדה תימנית מהירה, שלוש, ארבע. שימו לב שוב. טיים, שלוש, ארבע, אחת. שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. בבקשה, ביחד נעשה את זה עם הידיים על הכתפיים. אחרי לווה, אחת, שתיים, טטרה, טרה, טירה, טרה, טם, טם, טרה, טטה, תימנים מהר, שלוש, ארבע, טם, טטירה, טרה, טירה, טרה, טירה, טרה, טרי, טטה, אחת ושתיים, שלוש, ארבע. החלק השני של הבית הזה, אנחנו כבר בעצם בבית השלישי. בית שלישי, חלק ראשון, שימו לב. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, מאחור, שש, שבע, שמונה. חוזר שני, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. אחת, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה. נעשה ביחד. ימין, אחרי לווה. אחת, לפנות, שלוש, ארבע, חמש, שבע, אחת. שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. חוזר. שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. אחת. שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. החלק האחרון, והוא כאן הבעייתי, שימו לב, יש שתי צורות. צורה הראשונה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה. צורה השנייה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. חוזר לראשונה. שלוש, ארבע, חמש. שבע, שמונה, חוזר לשנייה, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. אחת כזאת, אחת כזאת. נעשה את זה ביחד, אנחנו מתחילים מימין אל שמאל. אחרי לווה, אחת, אל שמאל, ארבע, חמש, שבע, שמונה, אחת. על ימין, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת. אל שמאל, חמש, שבע, שמונה, אחת. שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, והכל מתחיל מהתחלה עם המוזיקה, בבקשה.